בולדוג. קרא לאבי. אין בעיה בורא. אבא, אתה לא מבין? שבר בגלילות. אתה עם השטויות שלך נדב. מתי תהיה גבר? קראת לי אבא? טוב. חבר'ה, יש לנו ישיבת צוות עכשיו רצינית. יש את המחשבה. בואי לבעלוך, אני אומר לך. הבאסה של השירים שלי בא. תפליג כבר אתה ואמרת שהשיר שלך. אבא, מה עושים לגבי יגאל? גם יגאל, ידענו גם אנחנו. די כבר, חתיכת קוקסטינל, מה עשתה? מה עושים לגבי יגאל? שריקי, צא החוצה. אבי, מה תמיד אמר לך? סמוך רק על משפחה. תמיד תעבוד לבד, רק עם האחים שלך. יש לך רק אותי, בולדוג, נדב, לא מקפד וידע. מה בולדוג משפחה? בולדוג חטף בשבילי כדור. לא משנה אבא, מה גזר הדין? היום יגאל הנאצי מת. היום אנחנו מפילים את יגאל הנאצי. אף אחד לא שופך דמים חוץ ממני. ברור אבי? ברור אבא. ברור בולדוג? ברור. נדב? אין נראה שווה. שריקי, אתה תמוד לאבא שלי. יאללה בוא נצא. מה זה? מה אתה אוכל? זה קושי פלקס, זה משהו חבל, אבל ניקולה. מה אתה צוחק? משהו שנזכרתי, זה ניקולה היה בצבא הרוסי, קראו אותו דוקטור שחמט. אני בצבא הרוסי קראו אותי דוקטור שחמט, הייתי בקסטלר, לפעמים הנביא בלי להסתכל להם בידיים. מבין שיש לכם כינויים, אז ככה עוד. טענו שזה מה שאתה. למה אתה מדבר ככה, יגאל? מה, אין לך משפחה? אין? אמא שלי הייתה כל כך שמנה עד שהיא שבלה ענף באמצע המשפחה. תגיד, זה הסיפור עצוב באמת. תקום! יגאל. תראו מי חזר מהקבר! תקום מהבליקור. לא זוכר לה. מה? מה אתה מניאק? אתה מבין מה עשית לנו פה בעצם? אבי, בולדוג. ראש של זין, אתה תקר אותי בבטן. יש לי עכשיו סיבה טובה להוציא את המגנים האלה. שמו של יגאל הנאצי. אבי, אתה לא מבין, יש לך בעיה. אתה לא חושב. אתה רואה נוסחה. עזוב אותך נוסחאות עכשיו, ואתה חתיכת מפגר, תפסיק לשחק במכוניות. אבא, מה אנחנו עושים ברוסים? תן למה הוא מדבר. תקשיב, אתה לא נוסחה, אתה לא עושה לא טרינו ולא נוסחה ריבועית, אתה ישר עושה X1, 2. עזוב אותך טרינו, אבל אני סיימתי 12 שנות מעצר. אין לי כוח לשטויות האלה עכשיו. אמרתי לך כבר משהו, לא, להפסיק לשחק עם המכוניות האלה. אבא, בוא נהיה רציניים. מה אנחנו עושים עם הרוסים? שר שלום. מישהו בדלת. יש מישהו בדלת. אבא, לך תפתח. אני אמרתי לך תסתום את הפה שלך, ניקול. פאבי, אל תגיד לי מה לעשות. זה, אין כלום, תן לשבת. תעזוב כבר את המכונית, חתיכת מפגר.
שלום לך, אדון בורר. כן, בן ניקולה. כך בוא. לא רוצה ממך שום דבר. אוקיי, שמע, אדון בורר, אנחנו שמענו מנסים להתנקש בך. תאמין לי, איך ששמעתי את זה בורר, אמרתי מי שמנסה לעקור אותך, אני בורר אותך ככה, אני בורר אותך. אני אומר לך, אולי זה דבר שמציל חיים. זה נשמע לך בורר, רק שים לי שם על הרשימה, ואני מזיין אותו בדקה. אני אומר לך, ברוך, תמונה זה דבר שמציל חיים. אתה חייב לנסות, דוד שלי. מה זה הדבר הזה, בילד? מה זה? שב בשקט! אבי, זה מציל חיים. הבורר, אבל אנחנו רוצים לעבוד בשביל, אתה יודע. זנות? אתה יודע, בורר. אין לנו הרבה... הוא לימד אותך? כסף? איזה כסף? מקודם הם אמרו שאתם... אבא, מה? אל תקשיב להם. מקודם הם אמרו שאנחנו אחים, שהם משפחה, שאתה עזרת להם. עכשיו רוצים כסף? אבל אבי, המשכורת שלנו בקמפטים, תראה. אתה אריק, ארי? אני אגיד לכם... ואתם עוף פה. פאבי, אני אומר לך, בורר הפרסונל. חתיכת זבל מנסה להוריד אותנו כולם בבקעת, שייתן לנו קצת חופש. אני אגיד לך, אני שונא את הבורר, אנחנו נתנקש לו באימימה. פרסונל הוא ואבי השמוק, החרא הזה. אבי השמוק. חתיכת זבל. חתיכת מלא. תביא לי, הזבל הזה עוד ישלם בחיים שלו, בגלל. לאן הוא ישלם? עליך. בואו נערוב אותו! אלוהים, איזה? מי זה? זה אני, הטומטומים. יגאל, מה אתה כאן? אתה לא מת? אנחנו חייבים להרוג אותם. את כל הבורר. אנחנו נגרום להתנגשות. מסע עולה לא תכף נעשה. הוא צודק. הוא צודק. אנחנו נעשה את זה כמו ש... את הבאים לא יצליחו לכבות אותי. יאללה! היום אנחנו מפילים את עילה הנאצי. אף אחד לא שופך דמים חוץ ממני. אבי, ברור? ברור. בולדוג, לא לשלוף. לא שולף. נדב? אבא, אני לא שולף שם דבר. איזה גיי. מה אתה אוכל שם? זה קושי פלקס, זה ניקולה. תביא חלב, אני אשים גם בקושי פלקס. חשבתי לעצמי. אין לכם כינויים מהכפות. זה בדיוק מה נזכרתי וצחקתי. לניקולה יש כינוי, קראו אותו. זה דוקטור שחמט. אני קראו לי דוקטור שחמט, בצבא הייתי מקצל 40 ערבים בלי להסתכל. 40 זה. ראש של זין, פשוט זה מה שאתה. למה אתה מדבר ככה? מה איתך, יגאל? אין לך משפחה? אני לא יכול. אמא שלי הייתה כל כך שמנה, אז היא שברה ענף בעץ המשפחה. תבכו! יגאל, אתה מה? יגאל, זה באמת סיפור עצוב. שקט! תראו מי חזר מהקבר. מה אתה מפגר? חכה שנייה!